שר האוצר משה כחלון כבר תלה שלטי פרסומת מאירי עיניים ברחובות שמציגים את הישגיו, נערך לבחירות, אלא שהשבוע פורסמו הנתונים הסטטיסטיים שמבהירים אחרי חודשים של ירידה במחירי הדיור, חלה עלייה שמחקה את כל ההישגים האחרונים. איזה כאב לב. האם כחלון עכשיו פחות מעוניין בבחירות? הנה הדיווח של מתן חודרוב, פרשננו לענייני כלכלה. גם המבקרים החריפים שלו יודו ששר האוצר כחלון הגיע קרוב בהרבה מקודמיו להוזיל סוף סוף את הדירות לצעירים. לכן היה משהו כמעט אכזרי במים הקרים ששפכה כאן השבוע הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה על המאמץ המתמשך שלו. זינוק של קרוב לאחוז במחירי הנדלן בארץ, בקיץ, מוחק למעשה את כל הירידות שנרשמו מתחילת השנה. וכשהגרף לא מחמיא, מנסים לסרטט אותו מחדש. הנה, בטוויטר של שר האוצר, הוזלה קודמת של 0.5% מוצגת איכשהו כתלולה יותר מהתייקרות כמעט כפולה בחודש העבר. אנחנו לא רואים הוזלה בעלויות הביצוע במדינת ישראל. ההליכים הולכים ונהיים יקרים, הבנייה הולכת ונהיית יקרה. בישיבה הקרובה באוצר, כשכחלון נשאל את פקידיו איך איבד את המומנטום שהצליח לייצר, כדאי שיביט קודם כל בטבלת התחלות הבנייה, כלומר ההיצע העתידי שמחכה לרוכשים בשוק. ב-12 החודשים האחרונים החלו להקים ברחבי הארץ רק 43,350 דירות, צניחה של 22% לעומת נתוני השנה הקודמת. גם במכרזים של מחיר למשתכן הבעיות לא נפטרו, באור יהודה למשל הזוגות הצעירים גילו ש-40% מהדירות הן בנות 6 חדרים בשטח של כ-130 מטר, לא הגדלים ולא הסכומים שמשפחה ממוצעת תוכל להרשות לעצמה לקנות. הלו. פליקס. כן, אני אסמית שמה נשמע. אמש חשפנו באנליסט שאחת מתוכניות הדגל של כחלון, כניסת קבלנים מסין לשוק הנדלן הישראלי כדי שיוזילו את הבנייה, לא הובילה לירידת המחירים בשטח. People think the price is going to come down 20%. Yes. That is a joke. Not true. Oh, of course not. If it's material, maybe 2% we can manage it. That's what we... 2? Can. This is the maximum. Otherwise, we will never start. My daughter wants to buy an apartment. If I tell her, relax. Chinese professional qualified workers and companies are coming. Good quality and price will go down. Then you can buy an apartment. If you no, tell... don't mistake me. For what do we have become? I bring a lot of money for 1% profit. It's much better for me to stay in China. מעבר להיבט הכלכלי, לנתון המדכא מבחינתו, תהיה בוודאי משמעות פוליטית בהחלטות של שר האוצר. על רקע משבר הגיוס הקרוב והחוקים שיוזם הימין, כחלון יצטרך להחליט אם לפרק את הקואליציה, שבציקלונו עדיין חסר הישג המחץ בשוק הדיור, שאפשר יהיה להציג לבוחר כהוכחה לקיום הבטחות. תחילת השנה מחירי הדירות ירדו ב-2.7%. אם הקצב הזה יימשך, אנחנו נהיה בגבולות 8%. הרכבת הזאת עלתה על המסילה. אף אחד לא יעצור אותה. לא האינטרסנטים, לא הקבלנים, לא הבנקאים. אף אחד לא יעצור את הרכבת הזאת. היא נוסעת. היא נוסעת והיא תגיע בסוף לתחנה המיוחלת, שזה כמובן פתרון משבר הדיור באופן סופי. בניגוד לתגובתו לירידות המחירים, שאחריהן הוא מיהר לפרסם סרטונים ברשתות חברתיות, מאז המדד ביום רביעי לא ראינו עדיין את שר האוצר. אפשר בהחלט לסמוך על כחלון שימשיך להיאבק בכל כוחו על הדיור. זה אינטרס כלכלי ופוליטי. השאלה איך השתלבו פירות המאמץ הזה בלוז של מערכת הבחירות. נעמה, קודם כל אני מקווה בשביל הציבור של רוכשי הדירות, של הצעירים בעיקר, שהמחירים ירדו, אז מה קרה פתאום? אז תראי, כמו שאני לא חושבת שהיה צריך נורא נורא להתרגש מהמדדים שהראו ירידה בחודשים הקודמים, ככה לא צריך נורא להתרגש ממה שמראה עכשיו עלייה. ברור שהמכה שמנסה כחלון לתת לשוק הדיור, והיא באמת מכה, צריך לומר את זה לזכותו, עדיין לא ניכרת. הוא בא לתקן עוולות שנעשו במשך שנים. אגב, הוא גם לא תמיד צודק בכלים שבהם הוא משתמש. מתן הזכיר במשפט האחרון שלו, שעוד לא ראינו את כחלון מדבר מאז יום רביעי, והוא גם הזכיר את האינטרסים השונים. אם אני צריכה להעריך, ברגע שהוא ידבר, הוא ידבר הרבה על האינטרסנטים, ויש רבים כאלה באמת, שיש להם אינטרס שמחירי הדיור לא ירדו. אבל אני רוצה להגיד עוד, נדבר על נקודה אחת הוא ש... הוא הודיע שאם הם לא יורדים הוא פורש כן, מהפוליטיקה. כן, אז הוא, הוא כבר, לשאלה הזאת הוא נשאל והוא אמר שברגע שהוא סיפק מפתחות לאלפי זוגות צעירים במחיר למשתכן, הוא רואה את זה כהצלחה. אבל עזוב, פוליטיקאי אף פעם לא תצליח לתפוס אותו בדיוק במילה. ואני אגיד לכם דבר אחר שלא מדברים עליו, והוא עושה כאן, הוא באמת יכול לפרק קואליציה.
7 מיליארד שקל שצריכים לפי פסיקת בגץ לשלם פנסיות רטרואקטיבית לשוטרים. מדהים. אף אחד לא מדבר על זה. מדהים, זה דבר מטורף. אין כסף לעשות את זה. באוצר בהיסטריה, כחלון לא יודע איך לצאת מהסיפור הזה. היועץ המשפטי לממשלה חייב אותם בשבוע להיכנס למסע ומתן. אף אחד לא מבין את הסיפור הזה, לא מדברים על זה. אומרים לי, באוצר, זו סכנה אמיתית לקיומה של הקואליציה. אנחנו לא יודעים לעשות הקואליציה, נעמה? של הכלכלה של מדינת ישראל. אומרים לי, אנחנו לא יודעים, עכשיו אתם יודעים, אנחנו מתבשמים, היה דירוג אשראי חיובי. עכשיו רוצים לתת מיליארדים לביטחון. אומרים באוצר, אנחנו לא יודעים מאיפה להביא את הכסף לדבר הזה. מאיפה זה בא השבעה מיליארד הזה? זה שאלה... החלטה של שופט משהו? כן, זה החלטה של בית משפט, אנחנו מדברים על איזשהו מנגנון הצמדה. אני לא אכנס לפרטים, כי זה באמת נורא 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 מורכב. הצמדה של שוטרים מול הצמדה של אנשי ביטחון אחרים, למשל אנשי צהל, זה סוגיה מאוד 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 נפיצה, ובאמת יש איזו שתיקה רועמת, ולכן היה חשוב לי להגיד את זה כאן.